תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי כל אחר. להתחבר מזווית אחרת. בוקר טוב. שוקו? אדון שוקו הולך לבקר חבר שלו. אולי תה? תה עושה סחרחורת. קפה. שתה קפה טורקי ותתעורר. צריכת הקפה בישראל, הגיוני או הרסני? מזמינה לשבת. הפוך על הבוקר, עם זהורית עידן. היא מזמינה הפוך משנינו ורק מתלוננת על החום. איזה חום, אולי נזוז שום. אהלן חברים, איזה כיף שאתם איתנו בתוכנית שלנו, הפוך על הבוקר. אני זהורית עידן, עורכת השידור, היא טובה פולישוק. והמפיקה שלנו היא רוני בידה. אתם על רדיו קול אחר, ואנחנו כבר מתחילים. אז חברים, מה אתם עושים כשאתם קמים בבוקר? בלי לשמוע את התשובה אני יכולה לנחש. מרתיחים מים לקפה, כי בלי קפה היום שלנו פשוט לא יכול להתנהל. אז הקפה הפך כבר מזמן לסוג של מתן לגוף האנושי שלנו, והיום בתוכנית אנחנו ננסה להבין איך הוא הפך ממשקה שהיה מיועד לאיזה, פעם לאנשי האצולה בלבד, למשקה החם הפופולרי ביותר בעולם. נגלה לכם כמה עובדות מרתקות על הקפה שאף פעם לא ידעתם. ספוילר, לקפה יש עוד שימושים חוץ משתייה. וכמובן שאי אפשר לדבר על קפה בלי לבדוק את היחס של הישראלים אל כוס הקפה שלהם. אז בהמשך ניתן לכם הצצה לישראלי המצוי ולכוס הקפה שלו. נארח כאן את הכתבת שלנו מוריה אופיר, שתספר לנו על תופעת חנויות הקפה שעם השנים רק הולכת וגדלה, מבתי קפה רגילים שיש כל מטר ועד לחנויות בוטיק שמוכרות קפה איכותי שנתחן במקום. ואם אנחנו מדברים על קפה, חייבים לבדוק האם הקפה הרסני לבריאות שלנו או שזו סתם סטיגמה. נראיין את דוקטור לאה נבו, רופאה בבית חולים הדס הר הצופים, ונדון איתה בשאלה האם כמויות הקפה שאנחנו צורכים במהלך היום צריכה להדאיג אותנו או לא. אז אנחנו נתחיל דבר ראשון עם כמה עובדות מעניינות על קפה שלא ידעתם. הידעת? זה הקפה שחשבתם שאתם מכירים. במאה השנים האחרונות הפך הקפה למשקה החם הפופולרי ביותר בעולם. המוצר הנסחר ביותר בעולם לאחר הנפט הוא הקפה. ריח הקפה ידוע כמנטרל ריחות, ולכן כשמריחים בסמים שונים כדאי להריח בין לבין קפה. חרקים וזוחלים נרתעים מריח שאריות הקפה השחור הנשאר בכוס. קפה טורקי הוא בעל כמות הקפאין הגבוהה ביותר. ישנה סברה כי מקורו של השם קפה הוא בממלכת קפה שבאתיופיה, שהיא כנראה מקורו של צמח הקפה. הפוך על הבוקר, עם זהורית עידן. טוב, אז חברים, איזה כיף שחזרתם אלינו. אז בואו נדבר קצת על ההיסטוריה של הקפה ומאיפה הוא הגיע אלינו. אז משקי הקפה מקורו במחוז קפה שבאתיופיה, כפי שראינו. הוא נוצר מפולי קפה שגדלים על שיח ירוק, ולאחר כתיפתם הם עוברים תהליך של כליה ותחינה, וזוהי בעצם מאפקת הקפה שאנחנו מקבלים היום. באתיופיה נהגו אנשי המקום ללעוס את פולי הקפה כדי לשמור על ערנות. הם לא ידעו שאפשר להשתמש בזה כמשקה, והראשונים שהתייחסו לקפה כמשקה והפיצו אותו ברחבי העולם היו אלו הערבים. המופתי של עדן היה הראשון. בהמשך עם המסחר והעברת הקפה ממקום למקום, ונציה הייתה המדינה האירופאית הראשונה שהגיעה אליה משקי הקפה, ובווינה השתרש לראשונה המנהג לשתות קפה עם חלב וסוכר. כן, משם התחילו לשתות את הקפה עם חלב וסוכר. הקפאין שבקפה ידוע בכוחו לעורר ולהכניס אנרגיה, והטעם המיוחד של הקפה ויוקרתו הפכו אותו בהתחלה למשקה של מעמד האצולה. אבל כשהצרפתים נכנסו לעסק ושתלו מטעי קפה עצומים בברזיל, הפך הקפה למשקה זמין ונגיש יותר לשאר האנשים.
כיום המדינות שצורכות את כמות הקפאין הגדולה ביותר בעולם אלו דווקא המדינות הקרות, וזה הגיוני בעצם. פינלנד היא המדינה עם צריכת הקפה הגבוהה ביותר בעולם, עם ממוצע של 4 כוסות קפה ביום לאדם. צריכת הקפה הממוצעת שם בשנה יכולה להגיע לעד 12 קילוגרם של קפה לאדם אחד. ואיפה ישראל נמצאת ביחס העולם? אז ישראל נמצאת בדיוק באמצע, עם צריכת קפה של 2.5 עד 4.5 קילוגרם קפה לאדם בכל שנה. אמנם אנחנו באמצע ביחס לעולם, אבל בוודאות אפשר להגיד שבישראל כוס הקפה היא זו שפותחת לנו את היום, והיא גם זו שסוגרת לנו את היום. אז בואו נשמע איך אנחנו הישראלים מתייחסים לכוס הקפה שלנו. בבקשה. איך את אוהבת הקפה שלך בבוקר? דאבל אספרסו עם ממש קצת חלב. נס קפה, סויה, חם, חזק מאוד, שתי כפיות סוכר. את האמת שאני לא שותה קפה? הרבה מים, קצת חלב. הפוך, קטן, חזק. זה כפית של נס, בלי סוכר, הרבה מים וקצת חלב. הפוך, חם ועם אחד סוכר. אני לא שותה קפה בכלל. קפה שחור, חזק. קפה שחור, בוץ. על פינג'אן אתם עושים או מים חמים? לא צריך להגזים, מים חמים. באיזה כוס אתה אוהב לשתות הקפה שלך? מה שיש? וואי, מג זכוכית ענק. כזה. חד פעמית וגדולה כזה. זכוכית. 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 זכוכית בלבד. זכוכית, תקופה עם ידית. זכוכית באייבול, בלי ידית. ספר שמוקדש לי אישית. חד פעמי. קרטון. אם נשפך לך קפה בבוקר, איך שער היום שלך נראה? מבאס, חד משמעית, מבאס. באסה של התחלה אולי, אבל אחרי זה עובר. עם עוד קפה טוב. בולגן. מוצלח. מבואס לגמרי. סבבה, אחלה של יום. לא הולך לי טוב. עושה קפה חדש והכל מסתדר. האמת שאני פשוט אעשה לעצמי עוד אחד וזה יהיה בדרך כלל שחור גם. אותו דבר, אני פשוט מכין חדש. סבבה, היום בבוקר זה קרה. רק שאני אשפך עליי. אני בוכה כל היום. הפוך על הבוקר עם זהורית עידן. מזמינה הפוך משנינו ורק מתלוננת על החור. טוב, אז חברים, איזה כיף שחזרתם אלינו. אז כפי שראיתם, אין ספק שהקפה ממלא תפקיד חשוב ביום של הישראלים. ובואו נראה כמה נתונים שמוכיחים את זה חד משמעית. אז מסקר שערכנו ושאלנו את הישראלים איזו שתייה חמה אתם אוהבים לשתות בבוקר, עלה ש-70% מהנשאלים ענו כי הם שותים קפה בבוקר. סוג הקפה שהכי הרבה שותים הוא הנס קפה עם 62%. הנתון הזה מסביר גם את הנתון הבא, שמשה מרי, מנכ״ל נספרסו ישראל, אמר באחת הוועדות בשנה האחרונה, הישראלים שותים כ3 כוסות קפה ביום, ובישראל שותים בבית כ3 מיליארד כוסות קפה מסוגים שונים במהלך שנה. 3 מיליארד, זה המון. ואם אנחנו ניכנס קצת יותר לעומק, אנחנו נגלה שככל שעולה הגיל, ככה שותים יותר כוסות קפה ביום, גברים שותים יותר קפה מנשים, ויש תופעה חדשה שמגיעה למחוזותינו, והיא חלב סויה, תחליף חלב, ועולה כי פי 2 מהצעירים לעומת המבוגרים שותים את הקפה שלהם עם תחליף חלב סויה, שזה איזושהי מגמה שנמצאת בעלייה. ועוד איזה נתון מעניין, זה שהישראלים משקיעים עד 20 דקות ביום בממוצע בהכנה ושתייה של קפה. חבר'ה, אם אתם אומרים שאין לכם זמן, תורידו את הזמן מהכנת הקפה. ובהמשך לסקר שאנחנו בדקנו, שאלנו את הישראלים איפה הם אוהבים לשתות את הקפה שלהם, ועלה ש-47% מעדיפים לשתות את הקפה שלהם דווקא בבית. אז זה מעמיד את בתי הקפה בסימן שאלה, יכול להיות שהרלוונטיות שלהם נמצאת בירידה. שאלה מעניינת, תכף ניגע בה. מצד שני יש נתון אחר שמראה לנו ש-78% דווקא כן מוכנים להשקיע כסף בשביל קפה טוב. שליש אפילו ענו שהם מוכנים להשקיע בין
10 שקלים ל-20 שקלים בשביל קפה טוב. אז זה מעיד לנו פה על איזושהי מורכבות. כדי לשמוע קצת יותר על תופעת בתי הקפה, מתי היא החילה והאם היא עוד רלוונטית, נמצאת איתנו כאן כתבתנו מוריה אופיר, שלום לך מוריה. אהלן, מה קורה? מה שלומך? ברוך השם. אנחנו שמחים שאת איתנו קודם כל. אז נשמח שתספרי לנו מתי ואיפה בכלל החלה תרבות שתיית הקפה. אז ככה, ב-1554 באיסטנבול נפתח בית הקפה הראשון על ידי שני סוחרים סורים, וכשהקפה התחיל להתפשט לאירופה, בית הקפה הראשון לא שומעים אותך. היה קפה פלוריאן שהוקם ב-1720 בווינה. אוקיי, ואני יודעת שהיום בתי הקפה משמש כמקום לשבת בנחת, להירגע, אפילו כמקום לשבת ולעבוד מעבר לשתיית קפה, אבל פעם כשבתי הקפה היו עוד בתחילתם, היה להם עוד שימוש חוץ מלשבת ולשתות קפה? כן, נכון. אז בזמן שבית הקפה בעבר שימש כמקום חברתי, התקיימו שם דיונים פוליטיים, חברתיים, החלפת מידע, ישבו שם לקרוא עיתונים. אוקיי. וזה גם היה מפגש של אנשי ציבור, פגישות עסקיות, אנשים שדיברו שם, פוליטיקאים, כל מיני כאלה. אוקיי, אז אפשר לומר שגם היום בארץ בתי הקפה משמשים כמקום מפגש, מפגישות של אנשים חשובים ועד פגישות של חברים, ימי הולדת, אפילו יש ספרים שנכתבו שם, הארי פוטר, זה הספר הידוע שנכתב בבית קפה. נכון. אז מתי החלו הישראלים לצאת מהבית כדי לשתות קפה? בתי קפה, תראי, בתי קפה ערביים היו קיימים בארץ מאז ומתמיד, ביניהם בית הקפה הוותיק ביותר בארץ, אבו סלם בנצרת. אצל היהודים כל התרבות של הקפה החלה עם העליות ההמוניות של היהודים חזרה לארץ לפני קום המדינה. Okay. קמו בתי קפה רבים, סגנון אירופאי, עלייה מאירופה. הבתי קפה שימשו בעיקר כמקום של סופרים. לאליטה. כן. ובאמת בשנות ה-60 קם דור האספרסו, שאלו היו צעירים, שהיו ההפך הגמור מהאליטה הזאת. נכון, דור האספרסו נחשבו פה שטנקים. בכלל, הם העזו לשבת בתל אביב. הם נקראו פה שטנקים כי הם העזו לשבת בתי קפה. כן, כן, למרות שהם לא היו פוליטיקאים או מדינאים או משהו כזה, ושתו קפה מהיר וזול, זה דבר שבכלל לא היה מקובל באותה תקופה. אוקיי. כי הנוער היה שותה בעיקר מפינג'אן בשטחים. אוקיי, והיום אנחנו באמת יודעים שבתי הקפה תפסו מקום מרכזי, גם קופיקס נכנסה לתמונה והפכה את הקפה להרבה יותר פופולרי ועממי. לאחרונה אני שומעת על יותר ויותר חנויות של פולי קפה שמוכרות קפה איכותי, שנתחם במקום. למה צריך את זה ולמה שישראלים השקיעו כל כך הרבה כסף בשביל כוס קפה? נכון, אז באמת במקביל להקמת קופיקס, נראה שבשנים האחרונות התעוררה אצל הלקוח הישראלי מודעות לאיכות של כוס הקפה שלו. בתי הקפה הפכו לדבר שהוא כל כך עממי, שאנשים חיפשו שוב פעם את חוויית שתייה שנעלמה בעצם עם השנים שעברו. חוץ מזה שיותר ויותר אנשים קונים מכונות קפה לבית, וזה הפך את הקפה בבתי הקפה פחות אטרקטיבי, וזה הביא להקמה של בתי קפה של בוטיק, שקולים okay. בעצמם את הפולי קפה, מתמחים בקפה איכותי. אולי נלך לשתות שם. יאללה. טוב, אז באמת אנחנו רואים שלמרות מכונות הקפה הביתיות, למרות הקמצנות הישראלית, עדיין אי אפשר להתעלם מזה שאנשים מחפשים את החוויה של לצאת לשתות קפה איכותי. לגמרי. תודה רבה לך מוריה אופיר על המידע המרתק הזה. ובאמת אנחנו רואים את ההתקדמות, עם השנים צריך להמציא את הגלגל מחדש ולמשוך לקוחות, אז גם בתחום הקפה לא פוסחים על זה. עכשיו אנחנו נמשיך לעוד נתון מעניין שעלה מהסקר שערכנו, והוא ש35% מהנשאלים מעל שליש אומרים שכשהם שותים קפה יש להם נקיפות מצפון במידה כזו או אחרת. מן הסתם זה נובע מהסטיגמה שקפה זה משקה לא בריא, אז האם קפה זה באמת משהו לא בריא שעדיף להמעיט בו, או שזה סתם סטיגמה? בואו נשמע מה חושב על זה דוקטור רותם צור, הוא מומחה לכירורגיה פלסטית, שבנוסף לתפקידו כרופא, הוא גם אחראי לסדרת הסרטונים רופא צמוד שמתפרסמים ברשת, ובה הוא עונה לשאלות של הצופים בנושא בריאות. בואו נראה מה הוא אומר. קפה הוא משקה שמכיל קפאין, שהוא חומר מעורר וממריץ שלא תמיד מקושר לאורח חיים בריא. האם קפה מזיק לבריאות שלנו? או אולי אפילו הוא בריא לנו? אז בנושא הזה היו המון מחקרים שישבו בין אנשים ששותים קפה לבין אנשים שלא שותים קפה. התגלה שמי ששותה קפה פשוט מת פחות. כמעט בכל מחלה שנבדקה, הראו ששתיית קפה עוזרת להאריך את החיים. וחלק מהמחקרים הראו שהנתון הזה נכון אפילו למי ששותה מעל 8 כוסות קפה ליום. הם גילו שמי ששותה קפה מת פחות ממחלות לב,
מת פחות ממחלות של מערכת הנשימה, משבץ מוחי, מסוגים שונים של סרטנים, התגלה שקפה מגן על תפקוד המוח, מוריד את הסיכון לחלות באלצהיימר וגם מקל על תסמיני המחלה. אז לכו על זה ותרגישו חופשי, כי זה לא מזיק וכנראה שגם בריא. אוקיי, אז באמת, כפי שדוקטור רותם צור, הוא מפריח את כל הטענות כלפי הקפה שהוא לא בריא, ומוכיח לנו אפילו שהוא בריא, מונע מחלות, מעכב מוות. אז השאלה היא אם זה באמת נכון, או שזה סתם איזה פופוליזם של סרטון כדי להעלות צפיות. כדי לברר את אמינות הדברים, נמצאת איתנו דוקטור לאה נבו, רופאה בבית חולים הדסה הר הצופים. שלום לך, לאה. שלום, זה אורית. מה שלומך? בסדר, ברוך השם. יופי, אז באמת ראינו פה קודם כל, לפני כן, סרטון של דוקטור רותם צור, שאמר לנו שקפה זה דווקא משקה בריא, אז איך זה מסתדר עם העובדה שידוע שקפה מכיל כמות קפאין גבוהה, ששנים נתפס כמשהו שהוא לא בריא? אז ככה, בוא נגיד לא אומרים את זה רק על קפה, אבל כמו הרבה דברים בחיים, האם זה בריא או לא בריא זה תלוי. זה תלוי בכמה, זה תלוי למי וזה תלוי מתי. אז כן, נמצאו במיוחד לאחרונה, יש הרבה דיבור ושיח על היתרונות של הקפאין. אוקיי, שמיים. אז ככה, כמו שאמר קודמי, בעצם קפה נמצא שיש בקפאין הרבה נוגדי חמצון. וואלה. שזה בעצם משמר את התאים ומונע הזדקנות שלהם. יש לזה אלמנט שהוא נוגד דלקת. וואלה. זה באמת נמצא כמוריד מוריד סיכון למחלות לב, ואפילו מוריד סיכון למוות מוקדם. אוקיי. אבל יש לי רגע שאלה. אני יכולה להעיד על עצמי שמרוב שאני רגילה לשתות קפה כל בוקר וכל ערב, יום אחד שלא שתיתי קפה ישר הראש שלי מתחיל לחוב. האם זה קורה כי יש בקפה אלמנט ממכר? בקפה, אני קצת אסביר על הפעילות, מה בעצם הקפאין עושה, ואז נוכל להבין למה זה בעצם, כשאנחנו לא שותים קפה זה עושה כאב ראש. אוקיי, בקצרה. מה שהקפאין עושה, הקפאין מחכה, יש חומר בגוף שנקרא אדנוזין. חומר שהוא טבעי, שהוא כשהוא מתקשר לקולטן שלו, הוא בעצם מוריד את קצב הלב, מרפא שרירים, הוא מצטבר במהלך היום, וגורם לנו, מכניס בעצם את המוח שלנו למוד של שינה. מה שהקפה עושה, הוא בעצם הקפאין, מה שהוא עושה, הוא חוסם את הרצפטור הזה. בגלל זה יש לנו עלייה בתחושת, זה בעצם מפחית את העייפות, אנחנו מרגישים יותר ערניים, הדופק עולה, הגוף יותר פעיל, שזה בעצם מה שהקפה עושה. עכשיו, למה זה עושה לנו בעצם כאב ראש כשאנחנו לא שותים קפה? למה? הגוף, ברגע שאנחנו נחשפים, שאנחנו רגילים לקפה, כתגובה לזה הוא מעלה את כמות הרצפטורים לאדנוזין. אז כשאנחנו לא שותים קפה, אז בעצם האדנוזין פועל ביתר. מה זה אומר? הוא מרפא את השריר, הוא מרפא כלי דם. כלי הדם במוח מושפעים מזה והם נרפים. ובעצם עצם ההרחבה של כלי הדם האלה, גורמת לכאב ראש. אוקיי, אז זה מובן. אז איך בעצם את ממליצה לנו לצרוך קפה בצורה שהיא בריאה? אז כמו כל דבר בחיים, צריכת קפה צריכה להיות במידה. מינון. המלצה היא עד, נכון, במינון תקין. עד 400 מיליגרם קפה ליום לבן אדם בוגר. שזה בכוסות? שזה בערך 4 כוסות קפה ביום. אוקיי, אז אבל אנחנו כוס קפה של ארומה פלוס אספרסו מעל, אלא הבנתי. כוסות רגילות של קפה, וכמובן אנשים שיש להם מחלות לב, או מחלות אחרות, כדאי להתייעץ עם הרופא. אנשים שיש להם יותר לחץ דם, זה יכול להחמיר את הלחץ דם, אנשים שיש להם הפרעות קצב, אז להם כנראה המינון שיהיה מומלץ יהיה הרבה פחות. אוקיי, ובמילה אחת ממש לילדים, את ממליצה לשתות קפה, או דווקא למנוע, או שאין לזה חשיבות? לילדים ההמלצה היא בכלל לא לצרוך קפה. בכלל לא. אוקיי. אני חושבת, עד גיל 18, כן. אני חושבת שעם זה אנחנו נסיים, זה הבאת לנו אחלה נקודות למחשבה, אנחנו קצרים בזמן. תודה רבה לך דוקטור לאה. תודה רבה. יום טוב. תהנות. טוב, אז חברים, אנחנו עכשיו לקראת סיום התוכנית שלנו, ננסה לעשות לכם קצת סדר בדברים שהיו כאן. ראינו כמה הקפה הוא משקה שהפך לאקסיומה בחברה העולמית בכלל, בישראל בפרט. גילינו שלקפה יש עוד שימושים וסגולות מלבד משקה, הוא גם מנטרל ריחות, מבריח חרקים, תשתמשו בזה. נחשפנו קצת להלך הרוח של הישראלי המצוי ראינו שהם לא יחפפו בכל מה שקשור לקפה שלהם. נגענו קצת בהיסטוריה של הקפה שהתחיל באתיופיה והפיצו אותו הערבים.
הכתבת שלנו סיפרה לנו על תופעת בתי הקפה בעבר וכיום, על המעבר לחנויות של כליית קפה איכותי, וכמובן שגם נגענו בפן הבריאותי שדוקטור רותם צור ודוקטור לאה נבו שברו לנו כמה סטיגמות, וקפה כן יש לו אלמנט של, של בריאות, כן הצריכה שלו בצורה, בצורה שהיא מאוזנת יכולה להיות טובה ובריאה. אז חברים, לסיום נגיד תודה לכתבת שלנו מוריה אופיר, לעורכת שלנו טובה פולישוק, למפיקה שלנו רוני בידה. תכינו לכם כוס קפה ותיהנו משיר נוסטלגי של בביצועם של הנשמות הטהורות, קפה אצל ברדה, בבקשה. כשאני שפוך ורע לי על הלב